שלום לכולם, מה שלומכם? אני רועי, אלן, פה אצל טיניק. אנחנו מתחילים, נותן לאנשים קצת להצטרף רגע, ולאט לאט, לא שומעים? למה לא שומעים? אתם לא שומעים? רגע, אתם שומעים? מי ששומע להגיד כן. שומעים, עכשיו שומעים, אז מה הלחץ? יופי. יופי. שלום. היי, שלום אביב, מה שלומך? בסדר, איך אתה? בסדר. בכלל לא אמרתי, אבל אני בכלל לא בארץ. אני פה ב... איפה אתה? אני ביוון. אני פה... תפס אותי בחול כל המצב שקורה, ו... הבנתי, אבל יש טיסות נראה לי, לא מכירו... יש, לא, אני חוזר ביום חמישי. יופי, רגע, בן כמה אתה? אז מה שלומך? איך את שם? אני בסדר, קצת מלחיץ, אין אזעקות, מזלי. איפה את נמצאת? מודיעין. מודיעין. רגוע יחסית? כן. היה יום אזעקה אחת, אבל לא באזור שלי. והיה בערך... היה רק אזעקה אחת באזור שלי. בסדר. נשמע רגוע יחסית למצב. ומה, איך את מעבירה את הזמן? עם סדרות, חברות בעיקר מדברת, נפגשת. יופי. סדרות של טיניק, אני מקווה. כן. כן. יופי. זה הכי חשוב. בכמה סדרות שיחקת? בתכלס שתיים. זה טוב. אנחנו עובדים על זה, אנחנו רוצים עוד. כולנו רוצים עוד. כן, יש סדרה בקרוב שתשתף בה משהו? נשאיר את זה פתוח. אני עוד לא יודע. אני עוד לא יודע. מה, יש תמיד למה לחכות, וכן, מקווה שאני אוכל להצליח להגיע למסך כמה שיותר. אבל עכשיו זה כבר קצת הדבר האחרון בראש, לפחות עכשיו. כן. נכון. רציתי לשאול אותך, יש לך טיפים לשחקנים צעירים? כן, אני חושב שהטיפ שאני נותן בדרך כלל זה דבר ראשון לעשות איזה קורס משחק במצלמה, פשוט, פחות מחייב, חודשיים, שלושה. צריך לראות איך אתה מול הדבר הזה, כי זה הרבה דברים, וגם אנחנו, כל מי שלא היה לפה ללייב, אנחנו תמיד עוד לומדים את זה, והשחקנים הכי... גדולים בארץ, אני מאמין שעוד לומדים את זה, לא משנה כמה הם מדהימים, כן, והם מדהימים. נכון. אבל זה משהו שהוא תמיד מתפתח, כי זאת אומנות, והיא מתפתחת איתך. אז שלב הראשון הוא באמת פשוט לעבוד עם הטקסט, ולעשות כן. לעשות כמה שיותר. אני רוצה לשאול משהו. יש לך, איך אתה מצליח לזכור טקסטים? כי זה לא טק, זה לא כסף. זה לא כסף. עדיין לא צריכתי להבין איך. אין, כל אחד יש שיטה משלו, אני חושב, ואני חושב שאצלי היה לי תרגול מאוד יפה, כי אני יודע, כל שיר של M&M שתזרקי לי, אני יודע, עשת הכל. אז משם כבר הרגלתי את המוח לזכור טקסט איכשהו, וזהו, ואני פשוט קורא אותו, אז קוראת עוד פעם, תוך כדי זה מחליט... איפה הדמות בכל הדבר, ואז אני עובר. תראה, גם אני לא זוכר מילה במילה, אני מתחיל להריץ אותו עד שזה בסוף יוצא. אוקיי.
אתה יכול להגיד שלום לאופרי? תגיד שלום אופרי. היי אופרי, שלום, מה שלומך? חברות או רוצות שתגיד. שלום לכל מי שאיתנו, אני שמח שאתם איתנו, וזה כיף לי מאוד. לכל מי שבעוטף עזה, לשמור על עצמו, להיות בממד. ומי שיכול, הייתי ממליצה ללכת למרכז, לחברים, אולי שגרים, במרכז ובצפון. העיקר להתרחק מעוטף עזה, ותשמרו על עצמכם, ואין על צבא ישראל. יפה אמרת. איזה יופי. איך אני שמח שאמרת את זה. שמעתם? שמעתם את אביב? היא על זה. תקשיבו לה, ואני מסכים. וכל האנשים שחווים את זה יותר ביום-יום, שעבור יותר בקלות. יש רק שכבר רגילים לזה. אני לא יודעת איך מתרגלים לזה. זה באמת לא פשוט, אבל... אני רוצה להגיד לך שיש לי יום הולדת, יום חמישי הזה. מזל טוב. מזל טוב. אומרים. בת כמה תהי? 14. וואו. יאללה, אז מזל טוב. ונראה לי יעבור פה לאנשים הבאים שרוצים גם להצטרף. אפשר רק תמונה? איך תצלמי? תודה רבה, אתה מאמן. את מאמנת. יפה מאוד אמרת. ביי, להתראות. ביי. רגע, בואו נראה. אז אביב אמרה יפה מאוד, שקודם כל חשוב להגיד שהמצב הוא קצת טועה. שלום! שלום! שלום לרוני, מה שלומך? שלום, אימא לך. רגע, רגע. בסדר, מה איתך? בסדר, בסך הכל. אמרתי קודם שאני באמת... לא בארץ, לצערי, אז אני שמח שיוצא לי ככה הזדמנות לדבר איתכם מאיפה שאני נמצא, וזה מאוד מאוד קשה לי להיות רחוק עכשיו. זה אין מה לעשות, אבל מאיפה את? בת כמה את? אני בת 14, ואני מחולון. מחולון. כן. ואיך שם, איך לכם, איך המשפחה? בסדר, קצת מפחיד. קיצור, דודה שלי למילואים, אז כאילו אני די מפחדת עליה, אבל יהיה... בסדר, יהיה טוב. טוב, זה הדבר היחיד להאמין בו כרגע. כן. פשוט באנרגיה של הטוב, אני חושב, כי אין לנו הסבר. וזה בסדר, את יודעת. אז אנחנו חיים את זה. אני מאמין שלכולם יש חברים במילואים, או פשוט בצבא. אנחנו פשוט צריכים לשלוח להם את הטוב שלנו. יש לתת בכל דרך שאפשר. בטח, בטח, תמרי אליי. התחלתם כבר לצלם את העונה השלישית של בת השולחן? סיימנו, מה קרה לך? מחכה לכם. כן, בטח. תקשיב שאני מעריץ את הסרטון שלך, באמת, אימא, לא האמנתי שתצלם אותי. או, אני שמח לשמוע. אני שמח לראות אותך, נעים מאוד. אני רואי. מה את אומרת? יש פה הרבה שרוצים להצטרף, נעלה אותם? תעלה. נעים מה לדבר איתך. שאלה טובה, אני גרוע בטכנולוגיה, אל תשאלי אותי בבקשה. להתראות. כן, אני הנה view requests, הנה אני על זה חברים, אני על זה. בואו ננסה. כן, לא. טל. היי. איפה אתה? אני רואה אותך. רגע. היי. היי, שלום, טל. מה שלומך? בסדר. איך אתה? אחלה. רוצה לראות קסם? בטח, תראה לנו קסם.
אוקיי, הראיתי את זה כבר בשתי הלייבים הקודמים שהיו לו. באמת? יופי, חברים, זה תשלום אקסטרה למופע של טל. לא יודע אם אמרו לכם. הנה, זה. הקלף עובר דרך ה... זה. כן. הנה. ושאני מוציא את זה, הקלף בסדר גמור, הוא לא חצוי או משהו. וואו, איך יכול להיות? אני לא מדבר על מסרטונים ביוטיוב. אל תספר לנו את סודות הקוסם. מה, תגיד לי, מאיפה אתה, טל? אני ליד יוקנעם. ליד יוקנעם. רגע. עוד לא היה אזעקה, בינתיים למזלי. אין כלום בינתיים, אבל נקווה שגם לא יהיה. איך אתה מעבור? כן, ספר לי, מה? ספר לי. אתה יכול לעשות רגע ברכה לחבר שלי, יש לו בר מצווה. באהבה, באהבה, תעשה כזה. קוראים לו כפיר. כפיר. בן כמה הוא? הוא בן 13. שלום כפיר, חבר של טל, הקוסם המהולל. רציתי לאחל לך שיהיה לך אחלה בר מצווה, ושתהנה מהיום, אחלה יום, אני זוכר את שלי. ועם כל המשפחה, ואמן, אמן, אמן, שהדברים יראו קצת אחרת עד אז. וזהו, שיהיה לך מלא מלא כיף. טוב, עכשיו אני עושה עוד כסף, ואם הוא מצליח, אז לחבר שלי יש ערוץ יוטיוב ואני רוצה לעזור לו. אז אם אני מצליח כולם להירשם לערוץ. שמעתם? יש פה התערבות, יש פה, יש פה... אם אני מצליח, כולם נרשם. סגבון המגבון, תרשם. אוקיי. שימו לב לטל, שימו לב. אוקיי. יש לי פה קלף, אני לא מסתכל, אני... אתה בוחר בשבילי? כן. שקור אותו, אתה רואה? אתם רואים? כן, אני רואה. אוקיי. החזרתי אותו לחבילה, שמתי אותו ראשון בחבילה. עכשיו אני חותך. אוקיי. ו... עכשיו אני שם את זה ככה. ויש פה קלף אחד הפוך, שזה חמש. ואז אני הולך אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. וזה הקלף שבחרת. זה קרה, חברים, זה קרה. טוב, אין ברירה. כולם להירשם לערוץ יוטיוב, קריב, אין. אמרנו. אחד זאת הבטחה. גבון המגבון. תירשמו אליו. ויש עוד אחד אחרון. אבל אני מצטער, יש פה מלא מלא אנשים שרוצים לעלות, אז אני אאלץ לעלות אותם, בסדר? אבל היה לי כיף מאוד לדבר איתך, וכיף לראות שאתה בטוב, ואני מקווה שישאר ככה ביוקנעם רגוע באמת. טוב, ביי. להתראות. אם אני לא שם לב להודעה שלכם, אז אני מתנצל. כי אני גרוע בטכנולוגיה, הנה אני עובר פה על התגובות. אני ראיתי פה משהו קודם, רציתי לצרף. אוף, אני לא מוצא מי זה היה. אני אאלץ לנחש. בואו ננחש ביחד. בואו ננחש. טוב, רנדומלי. רגע. בוא ננסה. אני מרגיש שזה אמור להגיע. אילן. היי. מה שלומך? בסדר.
כמה שאפשר בסדר. מאיפה את? אני מאשדוד. מאשדוד. את בבית עם המשפחה, איך אתם? איך אתם בבית? בסדר, בינתיים רגוע, אבל היה ימים שאני לא היה רגוע, ומשום מה לא היה בכלל, היום היה בשתיים, וזהו, בלתיים רגוע. כן, אפשר להבין. מה אתם עושים בשביל להעביר את הזמן? כמובן אנחנו בבית הרוב, רואה תל אביב, עם שפות, עם כל מיני. סדרות של טיניק. כן. זה מה שחשוב, חברים, לזכור את הנאמנות שלכם. ומה איתך, מה התחביבים שלך? איך את ממלאת הזמן? כי לפעמים נמאס מהטלוויזיה, אין מה לעשות. אומר רוב שרה. לא יודעת, אבל אני אוהבת לשיר. אוהבת לשיר? וואי, אני גם אוהב לשיר, את יודעת? איזה שיר את אוהבת? אז את כל מיני, אבל רוב שרית חדד. וואו. וואו, טוב. אני יכול להבין, בסוף. ואיך שר המשפחה, בסדר? כן, ברוך השם. ברוך השם. וואו, יפה. יפה, יפה. איזה כיף. היי, כל ההודעות מתפוצצות. היי. אבל, כן. כן, יש איזה משחקים שאתם משחקים עם משפחה אולי? משהו, דברים להעביר את הזמן. אני חושב בעצמי, כי... כן, כן. משחקי הקופסה זה אש, קלפים. אני מאוד אוהב. היי. טוב, אילן, היה לי כיף לדבר איתך. אנחנו פה נמשיך הלאה, אני רואה שהרבה הרבה רוצים להיות. בסדר? טוב לראות אותך, טוב לראות שאת בטוב. אוי, אין עליכם חברים. האמת שיש לי חברה, כן? היא ממש כתבה, את יכולה להסתכל בה, בהודעות ולראות את זה. היא כתבה כמה הודעות, היא מפרגנת לנו מאוד. אפילו פה ביוון איתי. האמת שזאת הסיבה שלא ישר חזרתי. כי רציתי כבר שבוע שעבר לחזור, ואז היא נוסעת לניו יורק, לבית שלה, להורים. אז מצאתי את עצמי נשאר ביוון איתה, ושמח שעשיתי את זה. זה זמן מאוד קשה להבין מה אפילו רוצים לעשות או אפשר לעשות, אבל אני מרגיש להיות ליד האנשים שלך, האנשים שאתה אוהב, האנשים שאתה רוצה להיות קרוב אליהם, אתה לא יכול לטעות שם. אתה עושה את הכי טוב שאתה יכול לעשות. במקום להיות... תקוע ברגשות קשים. אבל כן, כן, אני יודע, אני יודע, יש לי פה עבודה, סליחה, אני טכנולוגיה, עוד פעם, מתנצל. רגע, רגע, רגע. אני גם לא זוכר מי אמר מה, אני רציתי לעלות הרבה מכם. אני רואה אנשים שכתבו, אבל אין להם פה בקשה. אז אם אתם רואים שעבר זמן, אולי תבקשו שוב, אני לא יודע בדיוק איך זה עובד. נחצתי, בואו נראה אם זה עובד. שלום! מה שלומכם? אסנת ו... אסנת ו... רגע, לא שומעים כלום. רגע. כן. יש פה סנת אחת, שזה האינסטגרם שלה, ו... שלום. את מי? מיכל. מיכל. סנת ומיכל, נעים מאוד, אני רואי, שלום. מה איתכן? מה הקשר ביניכם? אתם חברות? חברות. חברות. מאיפה? מהבית ספר? כן. מקסים. מאיפה? ירושלים. ירושלים. ואיך לכן, איך סביבכן, איך המשפחות? סבבה.
כרגע אין כל כך הרבה אזעקות, אז מתמודדים. יופי. אצלי פחות גייסו, אצלך עכשיו. אצלי לא גייסו את אח שלי, אבל הוא בצבא עוזר לכל אח. אוי, איזה יופי. איזה יופי. אצלנו זה לא בגיל עדיין. אה, ברור, לא. אבל גם עכשיו ממש אמרתי והתכוונתי לזה, אני חושב שלהיות ביחד משפחתית זה אין טוב מזה. ואיך אתם באמת מעבירות את הזמן? סתם. עכשיו התחיל לנו לימודים, אז יש לנו לימודים קצת. בזום כזה. ואחרי זה פשוט קצת, או שמדברים, קובעים חברים. כן. יופי. כאילו, מוצאים בכל זאת את המיטב, מוצאים. את יודעת שראינו אותך? כן, ראינו אותך בפרימיירה של מקיף מילאנו. ראינו אותך כזה בצד, ואז כולם הלכו להצטלם איתך. סתם היית שם ברחוב. נכון, נכון. אז עברתי שם, איזה קטע. כן, ואז כולם פשוט היו עליך והצטלמנו איתך. אוי, נכון, נכון. אתם מוכרות לי אפילו, עכשיו שאני חושב על זה, איזה קטע. כן, הפרצופים כזה, איזה קטע. נו, איך היה בהקרנה, אבל היה שווה? וואו, ממש. כי אתם יודעים שהם המתחרים שלנו, אנחנו מאוד אוהבים אותם, אבל הם המתחרים שלנו, אז... כן, אנחנו מלכים כבר לעונה החדשה של בעלת החלומות. לא בעלת חלומות, בת השוטר. כן. זה מבלבל, אני יודע, כי הקאסט הוא פחות או יותר אותו קאסט, יש בת השוטר, בעלת החלומות, אותם אנשים. לא, לא, לא. בעצם, יש פרימיירה? אז נלך. אז מעולה, אז אנחנו, אני מקווה שדברים... יהיו יותר הגיוניים עם הזמן, ובטוח זה כבר על האש, אני ממש... ממש צילמנו את זה עכשיו, זה אמור להיות מוכן. נכון. מקווה שזה יצליח. לא רוצה לחייב פה את טיניק לדברים, כן? אני לא יודע, אני לא... אף אחד לא אומר לי כלום, אני לא... מקווה שזה יצא בהקדם. אנחנו גם כבר. כן. איי, מקסים. את נראות לי בטוב, אז אני... זה מעלה חיוך, מה לעשות? אני פה כשאני רחוק, קשה לי לדעת איך בדיוק דברים עוברים, אבל לראות חיוכים זה יותר מה שאני יכול לבקש, אני מניח. איזה כיף. איזה כיף. טוב. רגע, תמונה. בטח, תעשו. שלוש, ארבע. תודה. וכיף. שיהיה לכם אחלה המשך של יום ושבוע. תודה לך. ביי. ביי. כן, חברים, אם מישהו יודע איך אני לוקח תגובה ספציפית ומעלה את הבן אדם מהתגובה, אז זה מאוד יעזור לי, כי אני נאבד שם. יש את התגובות ויש את הריקווסט ויש את הזה. לא יודע איך הכל עובד, תעזרו לי בבקשה. רוצה לזכור את היוזרים שלכם, אנשים שכתבו הרבה והם ספציפיים לי בראש, אבל אני לא מוצא. בואו ננסה. הנה. הצלחתי. שלום. שלום. מה שלומך, עדן? בסדר. בסדר, מאיפה את? אני עכשיו ליד נתיבות, זה באזור העוטף. וואו. פעם את השעה, אז כן. ואיך אתם שם? בסדר. בסדר. יש אזעקות, אבל אנחנו רגילים. חברה שלך פה כתבה לך, עדן, עדן. כן, כן. אתם נגלל להצטרף. מעולה, מעולה. בזמן, אני רואה. כן. ואתם מוצאים דרך להעביר את הזמן? אני רואה מלא סדרות, וכאילו, בטלפון. כן, זה הגיוני מאוד. נשמע סביר. כן. וואו. ומה את אוהבת לעשות? יש לך כל מיני תחביבים אולי, וכאלה? אני אוהבת משחק מאוד. היי. מה, את מצטרפת אלינו בקרוב? בעזרת השם, נצטרך. בעזרת השם. יצא לך לעשות קורסים וכל מיני דברים כאלה, קצת להתנסות? או מגמה בבית ספר? כרגע לא, אין מגמה בבית ספר, אבל בקרוב אני רוצה להירשם לגן עמיתי. אה, מעולה. מעולה, מעולה. ממליץ.
זה אחלה התחלה ורעיון טוב. יש לי שאלה אליך, רואי. בטח. אני רוצה לשאול אם איתי ונאנה יחזרו להיות ביחד, כי אני זוכרת שבסוף העונה השנייה היא לא הייתה איתו. היא הייתה עם יהודה. אז הם יחזרו? כן. לא. כן. כן. לא. כן. לא. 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 כן. כן. לא, אני לא יכול להגיד. אני מוציא את עצמי מהעניין הזה, הרי אם הייתי אומר לך תשובה, לא היית רואה בכלל. לא היה שום סיבה לראות, לא היה... כאילו, קודם כל יש עוד סיבות לראות, כמובן, יש עוד מלא סיפורים, אבל... כן, זה כזה... אנחנו נחכה עם זה, ותגלי. אוקיי. אז זהו בסבלנות כולנו. אוקיי, אפשר תמונה? מתח. תודה, אוי. בטח. אני אוהב אותך. שיהיה לך המשך יום קל, נעים ושקט. אמן. אמן. תודה. איי, איי, איי. אז מישהי פה כתבה לי ללחוץ ארוך על התגובה. זה, קודם כל, זה מאוד עוזר. בואי נראה אם זה עובד. כן. לבן? לבן! היי! היי, שלום! נראה לי, אמא שלך מכירה את בן זוג של אמא שלי. ואיפה היא עכשיו? עם יגור? כן, כן. כן! מה? כן! מה את אומרת? מה זאת אומרת? מי זה בן זוג של... רונן עוז. אז אני כנראה לא מכיר, אבל אני אשאל אותה, רונן עוז, רונן עוז. יואו. נזכור עכשיו. מה שאת אומרת? בסדר. איפה את? אני בבית, בין השפט. וואו, יפה, וואו, יפה, יפה. מה אני אגיד? סביבך. כן. ובת כמה את? אני 13. ראית, אמא שלי עכשיו שלך תגובה. אה? היא אומרה, נכון, מהכיתה שלה. איזה קטע. איזה מגניב. אז את בת 13? כן. ואיך את, איך אתם בבית? אנחנו בסדר, לא היו אזעקות. אנחנו נהנים. נהנים? אני עושה צמידים גם. איך, מה את עושה? צמידים, מחוטים. יש לי דוגמה. וואו, אני אשמח לדוגמה. כן. וואו. וואו, זה ממש יפה. תודה. זה ממש יפה. צבעים וצורות וזה. כן. וואו. יש לי הרבה דוגמה. חברים, פה הלייב נהיה מכירת חיסול של הצמידים. כל הכסף להעביר אליי בביט, ואני... וואי, מקסים. מקסים ממש, אז את עושה הרבה כאלה עכשיו. כן. יש זמן. עושה הרבה. נו, אז תפתחי, תפתחי עסק, נשמע לי... נשמע לי... אני צריכה לעשות הרבה ואז. נכון. ואז אולי. טוב, אני בעצם מקווה שלא יהיה לך זמן לעשות מלא, ושהכל יחזור להיות רגיל בהקדם האפשרי. האמת, וכן. כן, אם את רוצה לעשות עסק, תעשי זה בזמן שלך. ומה איתך, מה את אוהבת לעשות? איזה תחביבים יש לך? אני אוהבת לרוץ לפעמים. ניקה. ולעשות את הצמידים ולהיות בבית. מקסים. הרבה אנשים פה אמרו לראות סדרות של טיניק, אני מקווה שגם את מתחברת. כן, כן, ברור. אחרת כאילו, בכל זאת. אני אוהבת. יופי, מקסים. האמת שהזכרת לי, אני מת לרוץ. אני מת לרוץ, אני לא... כן, זה כיף. כן. קצת קשה עכשיו, אבל... רגע, מי זה? שנייה. מה זה? אני לא יודע איך עושים. ומה, ו...
סתם, מה שלומך? נראה שבסדר שם סך הכל. מה, מה? אני מאוד בסדר. יופי. יופי. יש משהו שבא לך לשאול אולי, או עוד איזה משהו? לא. לא. רק להצטרף כי אמא שלך מכירה את הזוג של אמא שלי. אני מאוד הערכתי כמה פעמים יושבת וכתבת, אני אמרתי רק על זה, חייבים. אז מקסים. טוב, יופי, עכשיו אני יודע את זה, והיא יודעת את זה, אני אפילו לא צריך לזכור להגיד לה שזה אצלי בעולם, זה מדהים, אני לא צריך לזכור דברים, אני אוהב את זה. מעולה. יופי. טוב, אז אני אמשיך פה על כל האחרים פה, ותודה לך שבאת. ביי. ביי. טוב. אוקיי. נחפש פה אופציות. סליחה, אני לא יודע. הנה, אוקיי. אוקיי. רגע, נו, אני לא מצליח. סליחה, חברים, אני לא יודע למה זה לא עובד לי. אני תצליח, למה אתה קשה עשה? למה? שוב אני מחפש בריקווסטס כמו טכנופוב. אני גרוע בזה. טוב, בוא נעשה ככה. מה קורה? מה איתך גיבור? בסדר גמור, ביוק הייתה את זה כך עכשיו. מה אתה אומר? זה עדיין קורה? לא אצלנו, אבל עכשיו יצאתי מהרמד, וביוק אמרתי, אין, אני נכנס, אני נכנס. איזה קטע. וואו, אז רגע, אז חזרתם הביתה כבר? או שאתם בבית? לא, אני לבד בבית. אז עכשיו יצאתי מהרמד, ונכנסתי ללייב שוב. איפה אתה? אני מאשדוד. מאשדוד? וואו. בסדר, היה ארוך, היה בסדר? היה סבבה. את האמת. כיף דווקא, כאילו, לא כיף בבית, אבל כיף כאילו לא להיות בבית ספר. בטח, באיזה כיתה אתה? אני ביוד עכשיו. ביוד עכשיו. כן, מי צריך את זה עכשיו, אחי? איזה דבות יש לי בקרות עוד מעט, באמת. כן, אני מקווה שיהיה לך את המבחן, אני יודע שאתה כועס עליי, אבל אני מקווה שהכל יחזור מספיק בזמן. מתישהו זה יגיע. מתישהו זה יגיע, נכון. נכון? יש לי גם חתול. מה, מי זה? איך קוראים לו? יש לי שתיים, זה אוסקר. אוסקר. רגע, איך אני משנה את המצלמה? איך אני... אוקיי. רגע. שנייה. הנה. יש לנו קשיים. דכני פה. זאת נלי. כן. רגע, אוסקר וזאת מי? הנה עכשיו. זאת נלי. הנה. נלי. אוי, איזה חמידות. איזה חמידות. את האמת, רציתי להיכנס להגיד משהו לכל מי שבבית. לכו להתאמן. תגיד. לכו להתאמן, אמרת? כן, אני מעביר את הזמן בספורט. הרבה ספורט, האמת. איך זה מרגיש? גם עוד מעט. זה כיף, את האמת, להתאמן הרבה. אני יותר רץ. ונינג'ה וגלישה, אבל עכשיו גלישה אין לי, וגם נינג'ה אין לי, אז ריצות לפחות זה הדבר האחרון שאני יכול. גם עוד מעט יש לי חצי מרתון. רגע,
אז בכלל... כולם מוצאים לי את העיניים ואוזניים לרוץ הזה, נו, אי אפשר לרוץ, כאילו, נו. כן, גם, גם הקודמת, אבל עוד מעט יש לי חצי מרתון, אז אני חייב להתאמן. וואו. אין, בחור רציני אתה, אחי. כן, אני... שמע, צריך להעביר זמן, וגם ריצה... אצלי לפחות, זה כאילו כיף, זה מעביר, זה כאילו, אני עם עצמי כזה. לגמרי. בטח משחרר לא, אני גם לא אוהב לרוץ עם עוד אנשים, אני רץ לבד, באוזניות, כאילו... וגם שקט כזה שלך. לגמרי, מאוד מבין אותך. אני ממליץ, ממליץ מאוד. ואני, האמת היא, לא מכיר אותך. לא, לא צריך. אין לי מושג מיוחד. גם בלייב הקודם עם עמית, בלייב הקודם שהם העלו, גם נכנסתי, עשיתי אתגר שכיבוס מיכה והפסדתי. הפסדת לעמית? הפסדתי לעמית, כי אני לא... מה אני אעשה? לא חזק בידיים, אני אתן רגליים. אה, בסדר, רגליים זה חשוב. שתדע לך שהרבה מדלגים. בוא נעשה תחרות ריצה, ובוא נראה אותו. כן. האמת זה לפחות מעביר זמן, אני יודע, אני תמיד אחרי כס ללייבים. האמת שאני גם מרגיש שזה פשוט נותן... כשאני עושה ספורט בזמן הזה, אני מרגיש שזה נותן איזושהי תחושת שליטה וכוח, ואני חושב שזה רלוונטי לכל אחד מול עצמו. אז... הנה, רגע. ספורט זה תמיד עוזר. כן. כאילו, גם... ובמלחמה זה גם פלוס. למרות שאני בבית ואני עושה אימוני כוח, אבל עדיין... האמת, כן. כאילו, לא כיף במלחמה שהיא תיגמר, אבל... אם כבר בבית, במלחמה, יכול לעשות משהו חיובי כזה. אני גם מאמן, מאוד. די. חברים, איתי פה, מי שמעוניין, מוזמן לפנות אליו לאימונים באזור השדה. אני מאמן ריצה, אני גם מאמן נינג'ה. עכשיו שאני מסתדר, זה כיף. אחי, אתה גורם להרגיש רע עם עצמי, אני מעיף אותך, טוב? כן, אז... רק מה שיגיד, כאילו, תתאמנו. נכון. מי שרוצה אפילו להתאמן איתי בזום או משהו, שכך הודעה, אין לי בעיה. מדהים, רגע, תגיד את האינסטגרם שלך, איך כותבים אותו, כל מי שזה מעניין אותו להתרחש. פה למעלה, כאילו, שנחצו. נכון, אבל הם לא יודעים, הם נחצו עכשיו, אתה שולח אותם ללחוץ, תגיד. תרשמו איתי, מקף תחתון, מרקו, 7. מקסים. שכולם טוב, אחי, אני צריך פה להתקדם, אני מעריך אותך, אני שמח בשבילך, תגיד. לאחרונה, כל מי שרוצה, תשלח עוקב, אני מאשר, תשלח לי באינסטגרם, וואלה, אין לי בעיה. כיף של החיים, תודה רבה שתירפת אותי. בטח כפה. תאשר את הלב. אין לי עוד יד. אבל בסדר. מספיק טוב. יאללה, ביי. יאללה, ביי, מלך. איך אני יוצא? הנה. כן. חברים, אני רואה את כולכם, אני לא יודע למה, זה עבד לי קודם. או! מה? חברים, קודם הייתה לי אופציה להעלות מישהו ללייב מהתגובות, ועכשיו אין לי. ואני רוצה, ואני רואה את מה שאתם כותבים, ואני רוצה ללכת איתכם. אני מנסה... אני מנסה, אבל זה לא עובד, זה לא עובד, מה לעשות? שני לוי, אני ראיתי, אני כולם אומרים לי, גם אקאונטים אחרים, חברות שלך, חברים אומרים לי, אותה, ואני לא מוצא אותך, ואני לא מצליח, ואני פה בחוסר אונים מול הטכנולוגיה הזאת שמולי, ואני מצטער, זה לא אשמתך, זה אשמתי, שאני לא יודע איך הדברים האלה עובדים. את יכולה לשלוח עוד פעם ריקווסט, אני ממש... ממש פה עבוד. סליחו לחברים. אני רק אגיד שאני שמח בינתיים לראות את האווירה שאתם מביאים. אופה, הנה את. אני ממש מנסה. למה זה לא? מה הבעיה של זה? למה לריב איתי? אופה! אני גאון. הצלחתי? לא? כן? היי! אופו,
גאד, תגלו, נפתחתי לחברה שלי שאתה תגילה שלום, דקה אני נמצא. אין בעיה. איך, שמה? קוראים לה ליאל. ליאל, שלום, שלום גם לך. אני מאמין שאת עזרת פה. נכון. עזרת לנו פה לעלות. כן. רגע, זה שיילי? אני התבלבלתי, אני קראתי זה מהר. שיילי. כן. שיילי. אז מה שלומך? מאיפה את? אני מפתח תקווה. מפתח תקווה. איך לכם? עם המשפחה? סבבה. מקסים. מה יותר מזה? כן. ומה עושים להעביר את הזמן וכאלה? אני רואה סדרות. של טיניק. כן, בטח, גם. כאילו... מה זה גם? רק? כן, רק. לגמרי, יופי. דקה, הם רוצים שאני אצרף אותך, ומיה בן אהרון, שהיא חברה שלי, אומרת שאתה חתיך ואתה ממש חתיך. אני אמרתי לליאל שאתה חתיך ממש, ואז היא גם אמרה שאתה חתיך. אני מעריך אתכם, תודה לכם, אני משתדל מאוד. כן, אתה ממש חתיך, אני בבת השוטר, וואו. הייתי איזה פעמיים קולונה. כן? יו, את יודעת, בגלל שאני כזה, יש מלא סדרות שאני רואה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז אני שואל את עצמי, כאילו מה, עושים את זה? עושים בינג'ים ובינג'ים ובינג'ים. מאוד מרגש אותי לשמוע, אני חייב לומר. מאוד מאוד. מי שרוצה כבר להצטרף אחרייך, כבר נפתח תור, חברים, יש תור. כן, גם נויה רוצה, ואייפז. טוב, נראה מי נספיק, כי אני עוד לא יודע, נראה שהזמן שלנו כזה... הולך ועוזר. רגע, אבל ליאל לא שמע אותך. ליאל לא שמע אותי? למה את לא שומעת? למה זה לא עושה להקלטת מסך? רגע, אני ראיתי שיש עכשיו את הזכה בבאר שבע מישהו כתב, וגם עדן יוסף, את צודקת. עכשיו שאני השתלטתי על זה, עדן יוסף הבא, חברים, רק כשאני, עדן, כשאני מסיים פה, לשלוח ישר הודעה. בסדר? תודה. אבל בינתיים, שיילי, רציתי לשאול סתם מה... יש לך איזה תחביבים, משהו שמלא איתו את הזמן, מעבר לסדרות שהם רק של טיניק. לא ממש. זה? לא גוער בך לעשות דברים. רק, מעניין אותי, פשוט מעניין אותי. בגלל כל המרחק שאני חווה, ומהאנשים שלי שאני לא איתם בקשר כל הזמן. אתה יודע, זה כיף לך, גם ההורים שלי רוצים עכשיו לטוס, עכשיו ממש במלחמה, אבל אי אפשר. אז אני אגיד לך שכיף, כאילו זה נשמע כיף, ברור, זה כנראה יותר קל פיזית, פרקטית, אבל זה לא... לא ממש, כאילו, את כל, אני רואה נוף של ים וזה, והכל מקסים, אבל מתחת יש כזה צורך לחזור ולהיות עם האנשים ולהיות בבית, זה מאוד מאוד קשה. אני לא ממש מצליח ליהנות ולהירגע. מי זה? מי נכנס לחדר? אח שלי הקטן, לך. שלום. אז אני אלך. אוי, שומע אותי. תיירון, לך. אז תגיד שלום, זה תעוף. רון, אז לא בא. תגיד לי שלום. תגיד לי שלום, רון. מה אכפת לך? מה אכפת לך? מה עשיתי? למה לי לא מגיע שלום? תגיד שלום ולך. טוב, אני נראה לי פה אמשיך. כן. הלאה. אבל טוב לשמוע ממך, וחיממת לי את הלב שאמרת בינג'ים, זה מצא לי מה זה טוב. בטח. תודה. יש. יאללה, מדהים. תודה. ביי. אני הולך פה נקודתי הפעם. אני צריך, כי אני יודע שכולם רוצים לדבר, והלוואי שהיה לי את כל הזמן שבעולם לדבר עם כולכם. אני לא מבין. איני מבין. למה?
עדן, אני צריך ש... שתבקשי שוב אם את רוצה. אוקיי. יש לך שאלה, רותם. בואי תשאלי. רגע. שלום. שלום רותם. מתי אתה שוטר שלוש חוזרת? וואי, אני מקווה שבהקדם. עכשיו אנחנו במצב שקצת בטח מקפיאים הכל. ובצדק. ובצדק, כי יש דברים יותר חשובים. אבל אני מקווה שכמה שיותר מוקדם, כי נהניתי לצלם, אבל זהו, אנחנו כבר מחכים. יש לי עוד שאלה, מה עם דנה ועם איתי בעונה הזאת? הם מתים בפרק הראשון. הם מתים בפרק הראשון. זהו, זה מה שקורה. ואז סדרה משתנה, מתהפכת על עצמה. אני מעריצים אותך. שלום, שלומכם. מה שמך? עומר. עומר, שלום. אז איך אתם? איפה אתם? אנחנו ליד עפולה. הנה, עוד מסיבה להגיד שלום. אומר שלום. ואיך אתם? איך אתם מעבירים את הזמן כולכם ביחד? בבית. משפחתיים? בעיקר בבית. היא באינסטגרם. לומדים. לומדים? אני לומד. זה טוב. כן. יופי. תודה. בטח, בכיף. אני אמשיך פה באמת. הנה זה קורה. אני לא יודע למה, זה לא... לא יודע למה. עדן, זה לא נותן לי, אני מתנצל, אני באמת מתנצל. יאללה. שלום, מה שלומכם? וואו, יש פה הרבה... נכון, אני גם חשבתי. אני גם אותי! שלום, מה שלומכם? אתם כולכם חברים? כן, אז מי זה? מי זה? לא יודעת, מי זה? תסתכל, זאתי באמצע, היא אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. רגע, אני רוצה להבין את הדינמיקה הקבוצתית, אבל. אתם כולכם חברות, חברים, חברות, חברים? ביניכם? איפה אתם עכשיו? בבית של מי? אצלי, אני שרופה לך. מי זה עבוד? אז רגע, אז אצלך, מה שמך? ליה. ליתמר, ליתמר! אני לירי. רגע, יש לי אתם קוראים לי לירי. לירי. די, אבל מפגרים. תנו לה לדבר, לירי. מה לא, תגיד אותי. איתמר. אני, תמר. לירי. לירי. ליה. אנחנו בית של ליה. ולירי, ואיתמר, ורגע, ו... כן, עוד שם. די, אבל, תנו לה לדבר. תגיד, איתמר. תגיד, איתמר, זה גאות. איתמר, זה גאות. לפני, שנייה לפני איתמר דה גולד, ושמך, מה? שמך מה? מה? מה בישראל? אני איילה. איילה. זה נכון, אוקיי, זה שלך הטלפון, ויש את ליה, ויש את לירי, ויש את איתמר. איתמר. עמית, עמית. ודפנה. עמית? את עמית שם? עמית פה ודפנה. עמית, אגב, ודפנה. אוקיי, אוקיי, רגע, אוקיי, אנחנו נצליח לעשות את זה. יש לנו לירי, ליה, אל... אליה. לא. איילה. איילה, סליחה. ועמית ואיתמר.
ודפנה. טוב, כל הכבוד. אוקיי. הצלחנו בסוף. אז מה שלומכם? כולכם מאזור נתניה שם? כן. מקסים. וואי, אנחנו מאוד אוהבים אותך. איזה כיף. איזה כיף. יש לך דמות יפות. די. זה מאימא. אני שמח לראות את כל השמחה, מה אני אגיד? מה אתם עושות בזמן הזה? באמת אתם עושים... וואי, אני מאוד... אתם מפגש? די, סתמי! כן, אתה יודע שאנחנו חבורה של נפגשים הקאמבק? מה? אה, אולי אמור לדעת. אנחנו נפגשים... אתה לא מכיר את זה, נכון? את מי? כלום, סתם לדבר. סתם. שטויות מותר לדבר. תודה. מותר לדבר. איך קוראים לך? איתי. איתי. רועי רשף. רועי. אני? ומה אתם עושות בזמן בשביל... מה עושים? אנחנו מעבירים את הזמן לסגור וזה, אז אנחנו נפגשים ביחד. כמעט הכל. הכל פתוח. הקניון סגור, הקניון. את יודע כמה זמן לא היינו בקניון? מה עושים בלי הקניון? בעיה. אבל מזל שיש שיין. מה עושים בלי ריבר? איזה שיין! אני בדיוק באתי להגיד, איך בא לי ריבר עכשיו? זה דבר שכי... בא לי ריבר. אני מכיר ריבר מטורף. לא, אבל בסדר, עוד מעט הריבר יפתח והכל יהיה בסדר. לא ממומן! אנחנו אוהבים אותך מאוד. אני אוהב אותך. כן, עשיתם לי מה זה כיף, כל האנרגיות. אולי לא אוהב אותי! ביי, תודה! ביי, תודה! ביי, תודה! מה שאפשר, אני בכלל לא מהאינסטגרם שלי עכשיו, חברים. כיף לראות אתכם. טוב, ביי, תודה. ביי, נתראות, כיף לראות. נתפגש! וואו, חברים, אני מרגיש שהגענו לפיק, ושהיה לי תענוג לראות את כל השמחה, וכל המצב הלא מוסבר והקשה, ופשוט היה לי כיף. לראות ולדבר איתכם ולהרגיש קצת חלק שאני פה תקוע רחוק. אז אני ממש ממש נהניתי, ואני מודה לטיניק על ההזדמנות ככה קצת לדבר איתכם ולשמוע מכם, ולשמוע על הטוב ועל הפחות, ואני מאמין ש... טוב, זה קשה לדעת במצבים כאלה. אני מקווה שאנחנו בכיוון טוב הולכים, ושאנשים שאנחנו אוהבים יעברו את זה בריאים ושלמים, שזה הדבר הכי חשוב בסוף. אז תודה רבה רבה לכל מי שהשתתף, לכל מי שצפה. אני מצטער, כל מי שלא הספקתי, אני באמת מצטער. כי הלוואי שהייתי יכול את כולם, באמת, ושכולם יהיה להם רגע. אבל שמח לראות שאתם בטוב, ברמת ה... או לפחות, כן. כן, זה טוב, זה מילה קשה, אבל אני שמח. נמצאתי מחוזק מכל הסיפור הזה, מה שנקרא. וזהו, שיהיה לכם שבוע כמה שיותר קל, כמה שיותר רגוע וכמה שיותר שקט. ואני בא בחמישי. אני בא בחמישי לארץ, וזה עושה לי שקט, כי כרגע קצת קשה לי להיות רחוק מכם. אבל אני בא. זהו. להתראות חברים, ביי ביי.